עכשיו חלק מגרעין פארן, כרגע עברנו לגור באדר בחיפה. למה גדרה? כי לפני 6 שנים הגענו למסקנה שאנחנו צריכים לחזור לשכונות. שם נמצאת רוב הקהילה, ובאיזשהו אופן כל החזקים של הבורחים. מבחינתי המעבר לשכונה זה השקעה בעצם בילדים שלי. חזרתי לשכונה לפני כ5 שנים. כחלק מהרעיון של קהילה צעירה, של משפחות צעירות, איכותיות, חזקות, שמעוניינות להגיע למקומות בפריפריה, ולנסות לחזק את המקום מגובה העיניים. שכונת הדר היא שכונה מאוד מגוונת. יש פה חרדים, חילונים, עולים חדשים, וחשוב לנו לבוא לפה ולראות מה הצרכים קודם כל של המקום הזה, ומתוך זה לבוא ולעזור. הצעירים האלה, הם מחוללים צדק חברתי במקום שבו הם נמצאים. הם יכולים באמת לשנות חברה שלמה. לא ברמה של התנסות, לא ברמה של אנחנו מעל ואנחנו באים לתקן אתכם, אלא ברמה של אנחנו חלק מכם. אני חושב שדווקא העובדה שאנחנו מרגישים שאנחנו מרוויחים פה, זה מה שמביא עוד ועוד חברי גרעיני לתוך העשייה הזאת. אפשר להגיד שאנחנו סוג של ישראלים חדשים, חשוב לנו לתרום. השילוב של ממשלה, פילנטרופיה והקהילות יוצר בדיוק את השינוי החברתי המיוחל. אני רואה כממשלה את החובה שלנו לשתף את הפעולה ביחד עם הפילנטרופיה, ביחד עם הקהילות, ואנחנו ביחד נוביל את המהלכים לשינוי חברתי אמיתי במדינת ישראל. מה שמשותף לחברי הגרעין שלנו, חברי הקהילה הצעירה שלנו, זה קודם כל חזון, אמונה בדרך שלהם, אמונה שאפשר להשפיע. רק בגלל שרוצים וגם בגלל שאכפת לנו מהאחר, בעצם מחליטים לקום ולפעול. זה לא לבוא להתנדב וללכת, זה לחיות את ההתנדבות, זה לחיות את האידיאולוגיה. הגרעין שלנו הוקם לפני 7 שנים באמת במטרה להוות מודל ולקחת אחריות על הקהילה, ומשם באמת להצמיח את הנושא של המנהיגות, הנושא של ההדדיות והקהילתיות שהיה עוד באתיופיה. היום הצעירים שלנו מחפשים את האתגרים החברתיים, והם מוצאים אותם במקומות האלה, ולא לתקופת מעבר. הם רואים את העתיד שלהם במקומות האלה. זה צעירים שנמצאים בכל הארץ, והתמיכה היא רב תחומי, ומשרד ראש הממשלה הוא דרייבר כאן מאוד מאוד חשוב בנושא הזה. אנשים מחפשים את הדרך גם לחיות החיים שלהם וגם לחיות חיים משמעותיים. וקהילה משימתית זה הדרך לשלב בין חיים איכותיים וגם חיים שהם חלק משינוי חברתי. קהילות צעירות בישראל, הייתי אומר, זה רנסנס של ציונות היום. זה מאוד חשוב לאנשים אישית לקשור את עצמם לשרשים, לקהילה, לחברה ולמדינת ישראל בצורה כזאת. צריך לזכור שאנחנו מדברים על תופעה שהיא מאוד פלורליסטית. אם באמת היא תתפרס בהיקף הזה, היא תהווה מהפכה במדינת ישראל. אני הייתי רוצה לראות את התופעה של הקהילות הופכת להיות המיינסטרים. ושבמקום שאני צריך להסביר לאנשים למה אני חיה בקהילה, הם יצטרכו להסביר לי איך זה שהם בחרו לא לחיות בקהילה. הקהילות הן אלו שמובילות את הדרך הנכונה למימוש של כל אותם ערכים שהמדינה רוצה לבוא ולקדם, וכאן כולנו יחדיו כחץ משותף לקדם ולממש את הפרויקט הנפלא הזה.